אתם רואים את השם שלי כאן ברקע על התמונה, על עם התמונה שלי? איך אפשר לעשות פעולה שכזאת? בואו נראה קצת שלבים. שלב ראשון, בואו נכתוב את השם, הפעם אני אכתוב אותו בעברית, והנה כאן זוהר סאקס. נקיש קונטרול A ונגדיל את האותיות, למשל כאן 100. אוקיי, אולי נעבה אותם קצת, נמצא את הגופן המתאים, יש גופן שאני אוהב להשתמש בו, שהוא כזה... אוהב אוהב, אבל דווקא הוא לא פה עכשיו. הנה כאן. במסגרת הגופנים האלה של ה-BN, אני אוהב את האוריה הזה. ואז באמת יוכל לראות את התמונה בתוכו בצורה יפה. יש לי כאן את הצבעים של הטקסט. אז הצבע כאן, הצבע הפנימי, אני אומר לו אני לא רוצה, none. הצבע החיצוני, הקונטור, אני הופך אותו להיות צבע נניח שחור או... יפה. מה זה עשה בכל זה? בוא נראה עוד פעם. אז הקונטור החיצוני, משום הוא לא קיבל, הנה לקחתי כאן, צבע כחול, צבע שחור, עכשיו זה קיבל. אבל זה עדיין, זה לא, זה אותיות, זה לא גרף, זה לא טקסט, זה לא גרפיקה. יש לי כאן בטייפ את האפשרות להמיר אותו לאוטליין. עכשיו זה אוטליין לכל דבר, ואז אני יכול לשבץ בתוכו כרגע כל דבר שאני רוצה. ממש, אני אפשר לקחת ולגעת ולהזיז כל אחת מהאותיות כאן ולשחק איתה. אז בואו אנחנו עכשיו ניקח את התמונה שלי וננסה להכניס אותה פנימה. דבר ראשון, file place. נמצא את התמונה ונמצאת כאן ברשימה. הנה. ונשים אותה כאן פחות או יותר בגודל התמונה, הטקסט עצמו. עכשיו אני רוצה להכניס אותה פנימה. נגזור אותה. edit cut. נתמקם בפנים. נסמן את האזור הזה. ונגיד לו edit, תמקם בתוכו. והוא ימקם את זה בתוכו. אבל העיניים והכל לא יסדרו כמו שרציתי, אז אני עושה דאבל קליק, ועכשיו מה שאתם רואים כאן, זה למעשה את התמונה שלי. רואים, אני יכול להזיז את התמונה בתוכו, וכאן ממש תראו את העיניים, איך הם נראות בתוך ה... זה כבר נראה לא רע, כולל אפילו אפשרות לסובב קצת, שהעיניים ייכנסו ככה יפה בתוך האותיות. כיוון שכאן האות הראשונה לא קיבלה את הכבוד שלה, אני יכול גם להגדיל טיפה, רק שעושים את זה נתחרט, עם קונטרול החוץ, ואז הוא מגדיל, ואז כמובן נצטרך פעם נוספת לתקן כאן את היפה. ככה לאט לאט עד אשר אנחנו נמצא את השביל הזהב ונראה לי כאן ניצחנו. נוגע בחוץ וזה פחות או יותר הרעיון שרציתי להראות. אם אני עכשיו, בוא נראה קצת משחקים. כשאני אקח ואגדיל פה את המסגרת, לא קרה שום דבר. כשאני מגדיל פה את הסאקס, את הזוהר סאקס, אני מגדיל את ה... רואים? אני מגדיל את הכותרת בלבד, את הטקסט בלבד. אבל התמונה מאחורה לא משתנה. אם אני אתן פעם נוספת קליק, אני מזיז את התמונה עכשיו על בסיס הטקסט הקיים הזה. אז יש פה כל מיני, למעשה שלוש שכבות. שכבה החיצונית כאן, השכבה של הטקסט והתמונה עצמה בתוך הטקסט עצמו.